המסר מתקיפת הכור ב-2007 היה שישראל לא תשלים על בנייה של יכולת שתהווה איום קיומי על מדינת ישראל. זה המסר שהיה ב-81, זה המסר ב-2007, וזה המסר העתידי לאויבים שלנו. של הפיקוד, את כל פקדי האוגדות, יום לפני. אנחנו בהשתלמות בצריפין, אם אני זוכר נכון, או בסיכום תרגיל אוגדה, ואני מציג בפניהם את תמונת המודיעין באופן כללי. אני לא נותן להם בדיוק את הפרטים של היעד ושל מהותו, אבל אני אומר שהולכת להיות תקיפה משמעותית מאוד במהלך ה-24-48 שעות הקרובות. אירוע שבסבירות נמוכה יכול להוביל גם למלחמה, נמוכה מבחינתי גם אם זה 15% או 20% זה המון. ואמרתי להם שהעיקרון פה הוא הפתעה על חשבון מוכנות, ולכן לא עושים כלום חוץ מפתיחת מפקדת פיקוד שפתחנו אותה בסמוך לתקיפה, והם צריכים לחיות עם ההבנה שזה יכול בזמן קצר מאוד להתפתח גם להסלמה, לירי, עד כדי מלחמה. המסר המרכזי שצהל צריך להימצא במוכנות גבוהה מאוד להסלמה עד כדי מלחמה כציווי עליון לצבא.